כמו שראיתם, עוגיות יכולות לדרוש הרבה השקעה, אבל באותה מידה אפשר להכין עוגיות מדהימות ב-10 דקות, וזה מה שנעשה עכשיו. נכין צנים פקן ופירות יבשים. בואו נתחיל. יש לנו כאן את השעון, יש לנו כאן 10 דקות, אנחנו לוקחים את הזמן. ביצים, תוך המיקסר, רב גיטרה, מתחילים לערבב. את הסוכר. קמח ואבקת אפייה ביחד. וקינמון. נעצור את המיקסר. נוסיף קמח פנימה. ערבוב איתי, נעשה קצת סדר. יש לנו כאן צימוקים, תאנים, פקנים, מישמיש. כמובן שכל אחד יכול להחליף את התאנים, צימוקים, פקנים ומישמיש בפירות שהוא אוהב. אבל מה, להתייחס למתכון לאותו משקל. פשוט או לחלק את זה לחצי או לשים דבר אחד שאתם אוהבים. שמים את המיקסר, מוסיפים את התאנים. מישמיש. צימוקים. והפקנים. ערבוב איתי. שימו לב שהפקנים שלמים. מה שגורס אותם זה המיקסר עצמו. מבב גיטרה. התערובת שלנו מוכנה. נשחרר. גיטרה. נציג את הכלי. ניתן לזה קצת ערבוב בעזרת לקקן. נבדוק שיהיה לנו גושים למטה של קמח. הכל נקי ומסודר. מה שאנחנו צריכים זה תבנית English cake, קוטר 35. אנחנו לוקחים נייר אפייה. נתקלה. אנחנו עכשיו מהנדסים את הנייר. סכין. התנור שלנו מחומם מראש ב-160 מעלות. ועוד דרבוך קצר. ופשוט למזוג את כל התערובת לתבנית English cake. המתכון עצמו מדויק לתבנית English cake, כמו שאתם רואים. תנור מחומם מראש, 160 מעלות, 35 דקות. אחרי 35 דקות, הצנים שלנו מוכן. דרך אגב, אם הצנים עצמו נשאר בכלי אטום, הוא יכול להישמר לפחות חודש וחצי בכלי, לא קורה לזה שום דבר. אנחנו נשחרר אותו. נשים את הנייר אפייה.
האמת שאפשר לאכול את זה כעוגה, בצורה כזאת, בכלי אטום, וכל פעם לקחת פרוסה, ויש אפשרות פשוט לחתוך את זה לצנימים, ולהכניס את התנור שוב ל-10 דקות, 170 מעלות, והעוגיה מוכנה. שימו לב לצנים עצמו, כל הפירות בפנים. כאן את התאנים, המשמשים, הצימוקים. מי שאוהב את זה יותר קריספי, יכול להכניס את זה שוב לתנור. חבר'ה, הגיעה מוכנה.